טוב, השעה כמעט 11 בלילה והחלטתי לסדר את הבית ממש יסודי, אז בואו איתי. כבר הכנתי לי פה את כל התותחים הכבדים. שימו לב, ממש סירחון גועל נפש, באמת לא נעים. אז דבר ראשון שאני עושה זה לשים את הכלים במדיח, והפעלתי את המדיח ל-50 דקות, ואני גם מרססת אקונומיקה קצת בכיור. ממלאה פה סבון כלי, מחדשת מלאי של הנייר מגבת. עכשיו אני מתחילה לעבור ככה עם ג'ל אורנים על כל הכלי מטבח. ככה יצא פינת הקפה, מרססת קצת כזה על הברז. ועכשיו אני עוברת לנקות את הקיריים טוב טוב, וככה הקיריים יצאו. עכשיו אני עוברת לנקות את המקרר עם הספרי, ומנגבת את הכל. כנ"ל את השולחן אוכל, והגיע הזמן לעבור לסלון. אני קודם כל לוקחת את השמיכה הזאת לכביסה. שמתי אבקה ומרכך, ועכשיו אני מפעילה את המכונה. ואני עוברת ללשוב את הספה, עוברת לכיור באמבטיה ומרססת אותו. זה מצב הכיור, ניקיתי פה הכל, הברקתי. כנ"ל פה את המדפים. ועכשיו עוברת לשירותים, לא להתעצל. גם את הפינת איפור סידרתי, והמגירה הזאת לא נסגרת לי. רק עדכון, השעה כבר 2 בלילה, כן? אם חשבתם שנגמר, עכשיו אני מנקה את השטיח. וזהו, האמת שנשאר לי עוד מלא דברים, אז תגיבו לי, בא לכם חלק 2 כי זה